עולה עוד דף גמרא, עוד מסכתא. אני בגיל 15 הייתי בראש אחר לגמרי. אני גודל בבית ציוני מאוד, בהגדרה חילונית של המילה. הוריי אנשים שעלו חלוצים מבריטניה ליישב פה את הארץ, אנשים מאוד טובים, אנשים גם עם בהחלט סימפטומים מסורתיים כאלה ואחרים, לא כפירה או משהו, אבל אני בתור בחור שהקפיד כל החיים לחשוב לבד ולא לתת לחברה לסחוף אותי, מתחיל לשאול שאלות קשות על כל נושא התפיסה היהודית שההורים שלי איכשהו קצת חוו אותה וניסו קצת להעביר אותה. אני בן אדם שעובד בעיקר לחיוב ולשלילה עם השכל ולא עם הרגשות, והדברים האלה גרמו לי בגיל מאוד צעיר לעזוב את הבית שאני חי בו, בית מאוד איכותי, אני שוב אומר, לא בית הרוס או שאין בו כסף או לא יודע מה, פשוט אחד שהולך לבד. בגיל 16 וחצי נגד חברה שלמה אני עוזב את הבית, עובר לגור לבד, מתחיל לעבוד למחייתי. תפיסת העולם שלי באותה תקופה אתאיסטית לחלוטין, קרי אין לי אמונה בשום דבר, אני לא מכיר מושגים של רוחניות, אני מבטל כל דבר שבעצם הוא לא מוחש, לא מושג בחושים, ואני חי את החיים שלי בתור אינדיבידואליסט לגמרי, לא תלוי באף אחד. הכניסו לי בראש, הספיקו להרעיל אותי טוב בבית, שבגיל 18 צריכים להתגייס לצבא. אני זוכר טוב את המושגים האלה, ההורים שלי היו חלוצים פה, ואבא שלי עשה פה צבא בשנות ה-50 וכדומה, ואני גודל עם הדבר הזה, ויודע שבגיל 18 אני מתגייס 3 שנים לצבא, ובתור תפיסת עולם ברורה, היה ברור לי שאחד משתיים, או שאני לא עושה צבא, או שאני כן עושה, אבל אם אני עושה, אני עושה אותו הכי טוב. אני לא משחק משחקים. ללכת לעשות משהו בצורה שולית או להעביר אותו, אני לא מכיר את המושגים האלה, וכבר בגיל 16 וחצי היה ברור לי, אני הולך לצבא, הולך ליחידה מובחרת. הצבא בונים הרבה יחידות בצורת פירמידה, יחידות היותר פשוטות, יש את יחידות הלוחמות, יחידות העורף, יחידות המחשבים, כל מיני. אנחנו מדברים פה על קבוצה של יחידות, של יחידות מיוחדות שעוסקות בלחימה נגד הטרור, ואני ידעתי שאני הולך להיות, או לפחות מגיש מועמדות ליחידה הזו. הצבא קרא לי בגיל 16 וחצי, צו ראשון, הגשתי מועמדות, לא ענו לי בשום תגובה, אמרו לי בסדר, נהיה איתך בקשר. צו שני, גיל 17, נהיה איתך בקשר, וצו פעם שלישית שקראו לי, כבר הבנתי שהקריאה היא אישית אליי. זאת אומרת, החברים שלי לא קיבלו יותר צווים, קיבלו תאריך גיוס, ואני מתחיל לקבל תהליכים של מיון לצבא. לא ידעתי לאיזה יחידה אני הולך, לא ידעתי שום דבר, רק ידעתי שברגע שיפסיקו לזמן אותי, אני נעצר בשלב מסוים, משם פולטים אותי ליחידה שמתאימה. אז ככל שהזמן עובר, אתה עולה בראש הפירמידה. בגיל 18 אני בעצם מקבל את הזימון האחרון לתאריך הגיוס, ואני מגיע לבסיס, ומאוד מעניין בחור בן 18, שפשוט נעול, הוא הולך בעניין של להיכנס לצבא ולהצליח שמה, אין לו שום כיוון לחשוב על משהו אחר חוץ מההצלחה. גם תפיסת העולם שלי לא הייתה מתוך אידיאולוגיה לתרום, כי תרומה לא עניינה אותי, עניין אותי אני ורק אני, ובשבילי הצבא היה רק אתגר. פשוט תפיסת עולם, שווה לי ללכת על זה, לעשות משהו בצורה טובה מאוד. אתה בחור בן 18, אתה רוצה להשקיע, אין לך מושגים של להשקיע, מה שלכם יש ברוך השם, אתה נכנס לצבא. ופה קורה דבר מעניין. תראו מה עשו לבן אדם, זה מילים שאני אומר, זה מילים שאמרו, מילים שאני משתמש בהם היום, כמובן בכיוון הנכון. המשפטים הראשונים שנתקלנו בהם היו בסגנון הבא. אתה מגיע ביום הראשון, אומר לך, תשמע, אתה מורכב משכל ורגשות. אנחנו פה לא רוצים רגשות. לא רוצים. טיפה רגש אתה בחוץ. אתה עובד שכל נקי, רובוט, חד, מדויק, מדויק 100%, לא 99, 99 אתה בחוץ. עכשיו, אתה שומע דברים כאלה, אתה אומר, איך אומרים? מה העניין שלהם? 99? אמרו, דברים לא חזרו עליהם פעמיים. פעם אחת, תזכור טוב, כל חריגה קטנה אתה בחוץ. אחד הבחורים הרים את היד לשאול באיזה יחידה אנחנו, אמרו, תראה טוב ששאלת, הבא ששואל לא יהיה פה. מה הוא שאל? לא שואלים, פה עושים. עכשיו מילים שאמרו. עכשיו, בסוף פסיכולוגיה הפוכה, פה אמרו לך, תראה, לא צריכים אותך פה. יש 1,000 כמוך, אנחנו לא רוצים אותך. אם אתה רוצה להיות פה, תשקיע 100%, ואם אתה חורג קצת, אתה בחוץ. אז זה התחיל לעבוד. זאת אומרת, מתוך 1,100 בחורים שהגישו בקשות, התקבלנו 72, התחלנו מסלול, 4 חודשים הראשונים נראו פחות או יותר כך. 19 שעות, 39 דקות על הרגליים. 21 דקות, 3 ארוחות, בוקר צהריים ערב, 7 דקות כל ארוחה. 4 שעות, שינה. כשאני אומר 7 דקות כל ארוחה, זה אומר שאם אכלת בכמה שניות אתה יכול להמשיך לאכול, כי זורקים אותך מהיחידה. שאתה אפילו לא יודע מה. מדויק זמן, אין חוכמות. האיחור כמו היום זורקים אותי מהר מאוד, כן? אין מושגים כאלה. המושג איחור לא קיים, הוא פשוט לא נמצא בלקסיקון בכלל. כל דבר שאתה עושה זה בזמנים, יש כל יום חניך תורן, נמצא עם סטופר, אתה זז, נפך לו כבר שעון אלקטרוני בראש. אתה עובד כל הזמן לפי זמנים בשניות. הולכים לישון ב1 לפנות בוקר, קמים ב5. ב5 אתה בחוץ. 1
איחרת בחצי דקה, תחזור לישון, אתה יכול לקום מתי שאתה רוצה, משרד שם, תזדקר לציוד, אתה יוצא מכאן. מה, רק חצי דקה? לא, אנחנו לא כועסים עליך, אבל לא פה. פה זה לא עובד. אין את הדברים האלה. ואנשים פשוט התחילו ליפול. אנחנו לא ידענו שמתוך 72 בחורים רוצים רק 5 אנשים. לא אמרו לנו שום דבר. עבדו איתנו לקרון של אי ודאות. למה? ודאות יוצרת ציפיות. ציפיות גוררות אכזבות. הרגע שזה לא מתאים. אם אדם מצפה למשהו שהוא חושב שיקרה, ברגע שזה לא קורה כמו שהוא חושב, ישר הוא מתרסק. אז אם כן אי אפשר לעבוד ככה. אתה עובד באי ודאות מוחלטת. אתה עושה למה כי אמרו לך, אתה עושה הכי טוב, ולא אמור להיות לך הבדל בין משהו שהוא כיף או לא כיף, כי אתה לא עובד עם הרגשות. כל המסלול, 1 ו5 חודשים היה בנוי באותה צורה. כל פעם מזווית אחרת. אני זוכר סתם דוגמה, היית צריך להחזיק ראש. בפרטים זה קל להחזיק ראש שאתה ערני, אבל כשאתה מתחיל להיות עייף, מתחילים לערבב אותך מכמה כיוונים. אתן לכם דוגמה, כן? בן אדם בשבוע הרביעי לטירונות, זה היה שלב ראשון. שבוע רביעי, הלכנו לישון, 1 בלילה כרגיל, 11 בוקר. נכנסים לאוהלים, מקבלים פקודה לא לדבר עד הבוקר. פקודה, פעם אחת, ברור, מי שלא יבין, נפל. נכנס לפנימה לאוהל, אוהל חשוך, שקי שינה, מסדרים את זה, הכל קורקר, מארגנים את הדברים. אחד הבחורים בטעות בלי כוונה מסתובב, חושך מצרים הרי באוהל, פוגע מרפק בעין של החבר שלו, שעומד מאחוריו. החבר שקיבל את המכה היה מספיק חכם לסתום את הפה ולא לדבר. אבל החבר שהיכה, בצורה אינסטינקטיבית, ענה, אוי, סליחה. איך שהוא אמר את זה, מי שדיבר, שיצא. אמרו לו לדבר עד הבוקר, ולא סתם אמרו את זה. אתה הרי לא אמרו להתייחס לזה בכזו רצינות. אין דבר כזה. היה שם כאלה תופסי גלים, ויש כאלה, בקיצור, אפשרות להאזין למשהו בתוך, עם כל מיני גלאים כאלה. בקיצור, הם שמעו מי שדיבר, שיצא. הבחור יוצא החוצה, מדובר כאן בבחור שבאמת היה מספר אחד שם בצוות, באותה תקופה. יוצא החוצה. אמרו לו, תגיד, אתה דיברת? הוא אומר, לא. מה לא, אז למה יצאת? לא דיברת. הורדתי לבן אדם את הראש, ביקשתי ממנו סליחה. זה לא נקרא לדבר. אמרו, תראה, לדבר זה הוציא מילה מהשפתיים. אתה חביבי, בחוץ. הבחור הוציא מילה או בחוץ. הדבר כזה זרקו בידם ולא יהיה מי לדבר, לא יכולת להתווכח. קשה לי, כואב לי, קר לי, חם לי, קר לחסים, מעיל לי, נעדרת להתראות. לא, סליחה, אין סליחות. לא, מדברים פעמיים. הבחור הזה היה חספן והרוויח, או הפסיד בסוף. הוא שומעים אותו בחוץ מהאוהל, אומר למפקד, תשמע, אין לי מה להפסיד, הוא אומר, זרקת אותי, אני רוצה להגיד לך דבר אחד. אתה מפסיד פה את הבחור הכי טוב בצוות על שטות, כי אני לא דיברתי. אתה רוצה לזרוק אותי? תזרוק. הוא שותק שנייה, הוא אומר, תשמע, מה שאתה אומר נכון, אתה באמת הכי טוב פה, ואני אומר לך שנועלים אסור לעבור, אבל יש לי אישור פעם לתת אפשרות נוספת, ואתה לוקח אותה. הוא אומר לו, הנחישות שלך עם החוצפה, יש לך אפשרות, בבקשה. הוא אומר לבחור, מה אני עושה? הוא אומר, תשמע, אני אתן לך תרגיל, ואתה תעמוד בו בצורה מושלמת, אתה נשאר. מה התרגיל? הקושי של התרגיל הוא שזה על חשבון שעות השינה שלך. דובר על מיעוט שעות שינה, שימו לב, 4 שעות בדיוק. כן? וכל דקה פחות אתה מרגיש טוב בעצמות. אומר לבחור טוב, קח מצפן, תתחיל לרוץ צפונה. בחור לוקח את המצפן, סוגר, ומתחיל לרוץ ונעצר, אומר לו, רגע, לרוץ תרוץ. בסדר, אני ארוץ, צריך לחזור מתישהו, שגם זה לא. תרוץ, אתה תגיע לגבעה. בגבעה יש ברזל תקוע, אתה מוצא את הברזל, מקיף את הברזל, חוזר לכאן, זה על חשבון שעות השינה שלך בהצלחה. בחור היה צריך לחשוד שמשהו כאן קצת לא בסדר, כי תרגיל מאוד פשוט, סך הכל. אז פרט קטן לא גילו לו, זה 5.5 קילומטר עד לעמוד, זה לא אמרו לו. אז הוא מתחיל לרוץ. ירידה, זה לא אדמה נוחה, זה טרשים, בקיצור, עד שהוא עולה, עד שהוא מוצא, עד שהוא מגיע לעמוד. הבחור חוזר חזרה אחרי 3 שעות, 11 קילומטר של הליכה קשה. אני מזכיר לכם שהעייפות מצטברת בצורה מטורפת, אתה לא רענן שאתה עושה את זה. הוא מגיע חזרה מפורק, אבל שמח. הוא עומד במשימה, נכנס לאוהל, ושומע את המפקד קורא לו החוצה. עשית מה שאמרנו לך? כן, מפקד, עשיתי. הקפת? הקפתי. טוב, יפה, אתה נשאר פה. רק שאלה אחרונה, תחשוב טוב ותענה מהר ומדויק. את הברזל שהקפת, מאיזה צד הקפת? ימין לשמאל או שמאל לימין? מה אתה אומר? עכשיו זה נשמע שאלה טיפשית, נכון? מה בא להגיד? הקפתי ימין לשמאל. אנחנו מדברים ברמת העייפות כזאת, שבן אדם יכול להתבלבל. והבחור הוא עונה אחד, מימין לשמאל. אם הוא היה שותק פה, הוא היה עובר. אבל הם כבר ידעו איך זה עובד. ואז הוא נעצר ואומר, אני חושב. זאת אומרת, כן, ימין לשמאל, אני ימני, הגעתי מימין, ואין סיבה שאני אעשה הפוך, אבל כן, ימין לשמאל. בואו, תגיד לי, מה תסתבך? ימין לשמאל, שמאל ימין. בקיצור, תפסו אותו על הפינה הזו,
שבעצם הוא סגור 99%, אבל לא 100% סגור, זרקו אותו על זה. איך זה בנוי? שימו לב. לוקחים בן אדם, גורמים לו למאמץ, הוא חושב שהקושי זה המאמץ. איפה מחכה לו המכה? אחרי שיש לו נפילת מתח, שם מכים אותו. וכך זה עבד כל הזמן. הבחור הזה נזרק, בשבוע הרביעי, עם כל האיכות שלו, טיפה פה בעיה, טיפה זמנים בעיה, הבחור בחוץ. 4 חודשים ספגנו ככה, מ-72 הצטמצמנו ל-50, יצאנו לחופש, שבוע חופש. אבא שלי שאלתי מה אתה עושה בצבא, אני אומר לו אין לי מושג. זאת אומרת, הוא אומר לו, איפה אתה נמצא בצבא? רק 8 קילוגרם. אמרתי לו, תראה, אני עושה עבודה קשה, איזה יחידה זו, אין לי מושג. אני חוזר אחרי שבוע, המשפט הראשון שאני נתקל בו, שכל מה שעשינו עד עכשיו היה החלק הקל, עכשיו מתחיל הקושי. איך אני אמור להרגיש שאני שומע? מה התשובה? אתה לא אמור להרגיש כלום, כי אם אתה מרגיש אתה בבעיה. אבל זה בהתחלה. מה זה להרגיש? אתה מתחיל לעבור לך בראש, רק שנייה. זה היה קל, אחד מהשתיים. או שאומרים לי את זה כדי לשבור אותי, וזה לא נכון, או שאני באמת לא יודע מה מדברים בכלל. ואיך הראש של האדם עובד? איך אמרו לנו, הכל בראש. אתה חושב שגבול היכולת שלך זה פה, נכון? ככה אתה חושב. מה נעשה לך? לדחוף אותך בכוח, לשבור את החומה שעליה לתפסת בראש, אחד מהשתיים, או שתשבר והחומה תעמוד ואתה נזרק מהיחידה, או שתשבור את החומה היום, ומחר אין חומות יותר. למה? כי אתה כבר מבין לבד. אם חשבתי שפה זה החומה וזה בלתי אפשרי לעקוף את זה, וזה נשבר, אני מבין לבד שהכל דמיונות. אני מחר כבר לא מציב חומה שאני יודע שגם היא תשבר, זה עניין של להסתכל על הדברים בצורה, קראו לזה ביחידה להינעל על זה. אז מה עשו לך? פשוט מאוד, עברו איתך לשלב ב'. 4 חודשים ראשונים היה עוד נחשב קל. בחודשיים וחצי לאחר מכן, משהו מטורף לגמרי. קודם כל הורידו לך ל3 שעות שינה, אבל זה עוד שעה פחות, ואתה לא מאמין שזה אפשרי. פחות אוכל, יותר לחץ זמן. מצמצמים לך את האוכל 6 דקות. דברים כאלה שזה נראה רק דקה, אבל גם ככה אתה על קצה הגבול. ואנשים התחילו להתפרק. ממש, אנשים פשוט לא יכלו, קרסו. אתה מתאמן כל היום, כמה אתה יכול? מי שקרס, איך אומרים, נחמד, אבל לא פה. לאט לאט זה מצטמצם עוד ועוד. השבוע כמעט האחרון. שימו לב מה זה מבחן. מחזירים אותנו מוצאי שבת לבסיס. ואומרים לנו שהשבוע נשאל קצת. עכשיו אתה מתחיל פה לחשוב, מה זה קצת? מה זה קצת? 3 שעות זה הרבה. אז מה זה קצת? 2.5 שעתיים רוצים להרוג בן אדם, שיראו בו כדור וזהו. למה עושים את זה לאט? כך הוא עבר לך בראש. אבל פה אתה מצפה לך הפתעה, ובשבוע אחד אתה מתבגר 10 שנים. מתחילים את האימונים מוצאי שבת. חוסר ודאות, תשנו קצת, זה הכל. לפנות בוקר, יוצא מפקד, 90 שניות שינה מעכשיו. מה? 87, 6, 5, 4, 3, ב-80 אתה ישן. אני לא מגזים. אתה כזה נופל, נכנס לשלב החמישי של השינה מיד, בום. אחד מסכן לא ישן, יש לו סטופר, הוא קורא זמני מבחינה שומע אותו. איך היום העירים אז? כמה עיריות. זה אסור אגב לפי חוקים של הצבא, אבל לא משנה, שם עבדו, תבינו שמדובר על יחידה שהיא הייתה בהקמתה, מדובר על שנות ה-90 למניינם, מדובר על יחידה בהקמה יסודית לחלוטין, גם בצבא לא מכירים אותה אנשים, ובעצם הם עשו מה שהם רצו בצורה בלי בקרה, בצורה מאוד קיצונית. אחד מהדברים להעיר חייל בעליון, אין דברים, אבל בקיצור, מעירים אותך ואתה ממשיך את האימונים. בצהריים, 3 דקות שינה מעכשיו. וככה סוחבים אותך ממוצאי שבת עד חמישי בצהריים עם 2:20 שינה, אני זוכר את זה, 28 דקות ליממה, לא חלילה חס ושלום רצוף, בטח לא במיטה, ואתה מגיע ליום חמישי בצהריים, מי שכבר הגיע לשם, אני זוכר גם 30 בחורים כבר. לאט לאט פשוט נופלים, כמה אתה יכול? זה כבר רמת העייפות, זה לא איפה שאתה שורף לי קצת הגוף, אתה כבר שומע צפצופים, אתה רואה שחור, אתה רואה את המפקד חי פעמים או מת פעמים, איך שאתה צריך לראות את זה, אתה לא יכול לזוז, אבל אתה הולך, אין לך ברירה. ואתה כל הזמן מקשיב מה הפקודות שנותנים לך, כי אתה מבין שנתנו פקודה ולא תשמע ותבספס, אתה בחוץ, אתה יודע שיש לך עוד 24 שעות. זה היה מאוד קשה, ופה תראו מה עושים לבן אדם. מגיעים לנו בצהריים. חץ, כל החבר'ה, תשמעו טוב. התחלנו עם אימונים מוצאי שבת, נכון? לא ביום ראשון. אתם יוצאים היום הביתה, לא מחר. איך שאתה שומע את זה, אומרים לנו 7 דקות, עולים על מדי א', יציאה הביתה, יוצאים הביתה. אתה שומע את זה, אתה לא מאמין לשמוע אוזניך. מקבל כוחות, רץ, מתארגן, 7 דקות, טק, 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 שם את המדים, הכל מוכן. זה כאילו בשורה אדירה, כן? זה 24 שעות שכל שנייה אתה מרגיש, אז אתה מרוויח את זה. איך שהתארגנו בזמן, אמרנו, שמתם לב לעוצמה שקיבלתם? ברגע שהבנתם שאתם יוצאים, אז אתם נשארים. כזה יש לכם כוח פשוט. רק רצינו להראות לכם שבעצם יש לכם כוח, שוב אתם מתבלבלים בין השכל לרגש, אז אין בעיה, תישארו, תחזרו חזרה למדי ב', אתה שומע דבר כזה, זה קריסה. 7 דקות אתה חוזר למדי ב'.
מוכן לפעולה, עכשיו שלמדתם את הלקח, יוצאים, יאללה, 7 דקות, תחליפו. נחליף חזרה. אני כבר בשלב הזה מבין, הבנתי את הקטע, הולכים עכשיו לשגע אותנו 4 שעות. אז אני כבר לבד עושה סוויץ' בראש. אני נשאר פה, עדיף לי להחליף מדים 200 פעם ולא לרוץ על הערים, ככה הראש שלי עובד, אני שמח. ככה זה עבד. באמת התחילו, 3.5 שעות. טק, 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 30 פעם מדים, אתה כבר כן יוצא, לא יוצא, כבר לא אכפת לך, הראש שלך עובד מכני. מחליף, בלי ציפיות. הפעם ה-31 שאמרו לנו, עלו לטיולית, אני בראש אמרתי, נשארים. הטיולית התחילה לנסוע, אמרתי, יחזירו אותנו. יצאו אותנו בבסיס, יחזירו. יצאו כבר מטבעי, לא אחרי חצי שעה, יחזירו. אני בראש בבסיס, כבר בונה לבד, מהלך של הגנה פנימית, בכלל לא מתרגש, כלום. מגיעים לשכונת יד אליהו, כבר עולים פנימה בין הסמטאות, נכנסים שם לתחנה, שמשם כולם מתפזרים. פה כבר אני לבד גם כן משחרר את ה... וכבר מבין שבאמת עד לפה לא יביאו אותנו. והאוטובוס נעצר ליד התחנה, מכירים שהאוטובוס נעצר, והתיק כאילו חוזר, אז איך שנעצר עם התיק, עוד פעם הוא נוסע, טק, ככה, זה 5 פעמים. עובך ליד התחנה, והמשיך לנסוע. זה המבחן של השבוע. למה? כמה אנשים אמרו, מה עוד פעם? לא יכול להיות. מי אמר? 1, 2, 3, החוץ. פשוט מאוד. השבירה היא פה, לא בשעות שלה. השבירה שהביאו אותך למים, אחרי שבוע שלא שתית אבך, זה סגור עם פלומבה של ברזל, אתה לא יכול לשתות. ככה הרגשת. הביאו אותך לבאר ואתה לא תשתה. ולא רק זה, הם היו נחמדים. אמרו, אנחנו לא שקרנים, כן? ככה הם אמרו. אמרנו שיוצאים מהבית, יוצאים היום, אבל מתי מגיעים לא אמרנו, מגיעים מחר. דיוקים מאוד יפים עשו שם, רק יקבלו את זה לראשוני ולא איפה שנמצאים, אבל לא חשוב. בקיצור, יוצאים היום, מגיעים מחר. כבר הבנו שעכשיו הולכים לקבל את הפטיש האחרון 5 קילו על הראש, אחרי 20 דקות. לילה כבר, חוף הים בעיר תל אביב, מורידים אותנו שם במקום צדדי, מכניסים אותנו למים, מוצאים שיהיה רטוב כמו שצריך, קר. אמרו לנו, תראו, תתחילו ללכת צפונה. עכשיו אנחנו נפגוש אתכם במקומות כמו קיסריה, תנו את הנקודות פולג, אתם מסיימים בעתלית ב-6 בבוקר. עתלית זה עד חיפה, כן? מי שלא מגיע בחוץ, מי שלא עומד בזמנים בחוץ, בהצלחה. 70 קילומטר, אוקיי? 70, על הים זה 52, אבל יש לך בדרך עקיפות, 70 קילומטר מסע. בן אדם לא ישן, התפרק, הראש לא כבר היה בבית, החזירו אותו, הפכו אותו, הלכו 70 קילומטר. וזה לא המסע הכי ארוך שהלכו, הלכו 120 היה מסע הכי ארוך. ברגל 20 שעות הליכה, יש כאלה שעשו את זה ב-18, 17 שעות. אני זוכר במסע כזה, אחרי 80 קילומטר כבר הרגליים לא מקשיבות למוח, אני זוכר את זה. וצועקים לך, זה בסדר, עברת כבר 2/3. תודה רבה. אבל ככה עובדים את זה, ובאמת, ואתה מסיים את זה. אחרי השלב הזה כבר נשארנו ממש קבוצה יותר קטנה, והכל היה יותר בסודיות, לא הבנו מה רוצים מאיתנו, איזה מין דברים, אבל מה שכן קרה לך, אתה עובד ברובד אחר. כל ההרגשות שאתה רגיל להרגיש כבר לאט לאט נתמות, אתה נפך להיות קר מאוד, לעבוד כמו מחשב בשטח, ולאט לאט נעשה יותר ויותר קיצוני. קצת לעוד שבוע חופש חזרנו, הביאו אותנו לקורס מיוחד, ערב הראשון בקורס, הביאו אותנו במעגל, ביקשו מתנדב, התנדבתי ראשון. הייתה לי חגורה שחורה בקראטה, גם היום יש לי חגורה שחורה, אבל זה לא קשור. הייתה לי חגורה שחורה. הביאו אותי במעגל גדול. אמרו לי, כן, למדת משהו קצת קרבות? אמרתי, כן, למדתי כך. תבחר מספר בין 1 ל-10, 7. תודה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, תנו לו מכות עד שהוא לא קם. הסתכלנו על המדריך. אמרנו, מה? בחרת 7? בעיה שלך לא שלי. 7תכם, אתה תעשה מה שאתה יכול. אף אחד לא זז. היינו חושבים שזה פשוט הלצה מופרעת. המדריך ראה שלא מבינים אותו, והוא עבר להסברים. ניגש לראשון מימי, יצאנו בעיטה שכאן מקום כואב ברגל, הוא נפל. 6 חבר'ה עליי מסתערים בכל הכוח עם כל החגורה השחורה שלי, בערך מה שהשאירו ממני זה החגורה. מכות רצח. אבל מה זה מכות? שלא תדעו. רק לחשוב, אכזריות שאין כדוגמתה. עכשיו, נאבקתי בהתחלה, באיזשהו שלב כבר... הבא שנכנס אחריי, זרקו אותי כמו שק תפוחי אדמה בצד אחרי כמה דקות, כן? עבדתי יפה, אבל כולם היו חבר'ה בריאים שמכירים את המלאכה הזאת. אחריי נכנס אחד, אמר, היה בריא, אמר, אני בוחר 2. אמרתי, לא צריך כולם עליך. מה? כנס. למה? אין שאלות, לא טוב לך. זה היה, הנה הדלת, אתה יכול ללכת. והיו חבר'ה שקמו באמצע הקורס הזה. זה 7 שבועות. תמימות. תמימות. כל דקה הרגשת. אנשים קמו באמצע, אני אמרו לו, מדריך שמע, אתה לא נורמלי. הוא אמר, אני יודע, אתה יכול ללכת. שלום. מה זה? אין הסברים. 8 חודשים היום שנכנסתי לצבא, נשארנו 13 חבר'ה. לראשונה שמו אותנו לתוך מכוניות, לקחו אותנו לתוך אזור העיר המעלה, בסיס בתוך בסיס, מקום סודי ביותר, ככה היה מוקדם מבחינת הסיווג הצבאי.
כבר הבנו שזה משהו אחר. מושיבים אותנו בחדר תדריכים, נכנס מפקד יחידה ואומר לנו משפט שחלק רצו לצחוק, חלק לבכות, וחלק כמוני רצו פשוט ואמרו, היו בהלם. היחידה שאני מדבר על היחידה מוכרת היום בכלל סודית, יש עוד כמה כמוה, או אולי סודית בפעילות שלה, אבל היא מוכרת מאוד. אני מדבר על תקופה שהיא לא מוכרת בכלל, גם לאדם חילוני, שוב, גם לאנשים בצבא, לא מכירים את זה. יחידת דובדבן, יחידת המסתערבים שאחראית באזור יהודה ושומרון. אני קצת אספר על פעילות וכמה מבצעים, כמה, בכל זאת שזה הביא אותי. כשהוא היה ברוך ועל דובדבן, השאלה הייתה, מה קשור פירות לצבא? עניתי, ככה שאלתי, אז הוא אמר, אני מבין שאתם לא מבינים. הוא אמר, תראו, יש לנו בעיה רצינית מאוד. התחיל להסביר בעצם שהבעייתיות שאנחנו מדברים עליה בתקופה, מדובר בתחילת האינתיפאדה. הערבים באזור יהודה ושומרון, ובכלל בעיקר באזור יהודה ושומרון, התחילו לעשות הרבה בלגן ולשפוך דם יהודי, והבעיה היסודית הייתה שלא דיברנו על צבא מסודר שם, אלא על טרוריסטים. טרוריסט יש לו תפיסה מאוד פשוטה, אל תתבייש לפגוע בחלש, אל תתבייש לברוח מהחזק, פשוט מאוד. אז מי הטרוריסטים? אנשים לכאורה פשוטים, אבא משפחה, מחבל גדול עם מחבלים קטנים בבית, והאדם הזה עובד למחייתו, אבל בערב יש לו את הפגישות שלו, והוא אחראי על משהו אחראי, ובעצם הצבא לא יודע איך להתמודד. לתפוס אותו היה מאוד קשה. כשהיה מגיע איזה ג'יפ לאזור הקסבה בשכם, הוא אפילו לא יכול להגיע. עד שהוא מגיע כבר כמה שריקות, מי שצריך להיעלם נעלם. החבר'ה האלה היו חיים כמו חתולים. מזל"ט עובר, מטוס זעיר לא טייס עובר, הוא יכול לשמוע אותו. היו חיים באינסטינקטים של חיות, אי אפשר היה להגיע אליהם. והצבא עבד, מה שעמדו עובדי עצות, החליטו להקים יחידה מיוחדת, שתפקיד היחידה בעצם פשוט להתחפש לערבים, להיכנס פנימה לתוך אזורי המגורים הכי מסובכים, ולהגיע למציאות כזאת שיעבור איזה רוצח ברחוב ולידו אישה עם תינוק, והוא לא יחלום שהאישה זה בעצם חייל מחופש לאישה עם רובה והורב מלמעלה, פשוט מחכה להוריד אותו ולהיעלם. ולמעשה התשתית הייתה פשוט אלמנט ההפתעה, עבד פה בצורה מקסימלית. כשהתחילו לספר לנו על המושגים האלה היינו בהלם. קודם כל אני למשל מגיע מבית, ההורים שלי יוצא בריטניה. מה לי ולערבית, גם לא במראה שלי אז בכלל לא, ועוד היו נראים כמוני, אבל למעשה אנחנו לא שאלנו פה יותר מדי שאלות, הבנו שהם יודעים מה שהם עושים, ופה נכנסנו לחלק השני של האימון, שהיה אימון יהודי. האימון הזה היה יותר מעניין, פחות קשה פיזית, אבל מאוד מאוד מקצועי. כדי למשל להיכנס בתור ערבי, אתה חייב דבר ראשון לדעת, להתחפש. לוקחים אותך חודש שלם. יושבים אותך מאפרי תיאטרון מקצועיים, אין את זה היום. באותה יחידה, באותה תקופה אני מדבר, היחידה הייתה מאוד מאוד קטנה, מדובר על 50 איש כל כולם, לא 60, עם הקצינים, ואתה מתחיל לעבור קורס איפור מקצועי. עכשיו גם בשלב הזה אתה יכול ליפול. את המייקאפ מערכת בגוונים לא נכונים, את הזקן נדבק את העקום, שמת את הג'לביה, רואים את האקדח מאחורה, ואתה יוצא החוצה, לא אכפת לנו מה עשית עד עכשיו, הלכת 120, לא ישנת, לא אכלת, אין לנו בעיה, דיאטה טובה, לא פה זורקים אותך. אז הכוונת עליך כל הזמן. סיימת חודש איפור, מאוד יפה שאתה יודע להתחפש, היית כבר יודע ממש, 3 דקות תיכנס תצא זקן, אתה נכנס צ'יק צ'ק לטק, שם, מקפל, זורק על עצמך, היה לך תיק מיוחד עם התחפשות שמתאימות לך. אחד כמוני בהיר, בדרך כלל היה הולך או ערבי זקן, אתה יכול ללכת כפוף ותשטש את הגובה, אתה יכול גם לשים כפייה, ואו ראוי פנים, זאת אומרת עם גרב על הראש, מחורים כמו שעושים בהפגנות, בדרך כלל כך, אם זה היה באזור בית לחם, אז יש שם גם נוצרים, אתה יכול ללכת בצורה של תייר, יש לך כבר את כל המסמכים וכל הכלים להתחפש למה שמתאים לך, אבל זה לא מספיק. אתה עוד לא נמצא בשטח, אתה צריך ללמוד להתאמה בשטח. מה זאת אומרת? אתה יכול להיות זקן, אבל אם אתה הולך כמו רובוט, או לא הולך נכון, או לא משתלב בשטח, יגלו אותך מיד. אז מה עושים לך? היו לוקחים אותם לשוק מחנה יהודה, פשוט בצורה קבועה, צוותים, נכנסים לשוק עם תפקידים. אתה מקבל תפקיד, למשל, לוקחים בחור מול, אתה עכשיו שיקור, אתה צריך להביא 2 מנות פלאפל בלי כסף. יש לך חצי שעה בהצלחה. עכשיו, מה הוא אמור לעשות? קודם כל, לא יודע מי מחכה לו שם, הוא צריך לאלתר בשטח את העבודה שלו. יכולים לקרוא אותו כל מיני דברים. אחד מקבל, אתה קבצן, יש מיקום מלא אנשים, ואתה צריך לשכב באמצע המיקום, שזה יפריע לאנשים לעבור, ושלא יזהו שאתה לא אמיתי. אחד אומר, אתה תייר עיוור, כל מיני דברים שמקבלים, ואחד תמיד נשאר בקר. בקר זה אומר שיש לו תעודה מיוחדת, תעודה שאז הם מדפיקים בקושי לאנשי שב"כ, שאף אחד לא יכול לעצור אותך חוץ מאלוף, כאילו אלוף פיקוד, בקיצור אף אחד לא יכול לעצור אותך מבחינת צבאית או משטרתית, כולם מתחתיך, ואתה עומד באמצע, כל פעם זה מישהו אחר, עומד באמצע השוק ומחלק בעצם ביקורת וכולם מתפזרים בשוק. אתה פשוט לאט לאט לומד א' להכיר את עצמך במצבים מסוימים, גם לומדים להכיר אותך, את הגישה שלך. אתה נותן לכם דוגמה. אחד החברים שלי, היום הוא רופא מנתח, אז היה אחד החבר'ה צחקו עליו שהיה כזה, היה לו ראש מטורף לגמרי, לא שהיינו אנחנו נורמליים, אבל הוא היה ממש מוזר. הבחור הזה קיבל באמת התפקיד להיות שיקור, ואני באותו יום הייתי בקר של התרגיל, אני עומד על העמוד, נשאר, שותה איזה
פחית קולה שהייתה שם, אני אמור לראות חייל טבעי שנמד. פתאום אני מרגיש מכה, מה זה מכה של מרפק בצלעות, באתי להגיב, אני רואה את חבר שלי, כולו אלכוהול, שפך על עצמו, אומר לי סליחה חייל, לא התכוונתי. עובר, ניגש לדוכן פלאפל מולי. עכשיו, איך הייתי שומע מה קורה? היה לנו מסנן תדרים מיוחד, לכל אחד היה מיקרופון פנימי, תוך הבגדים שלו, ואתה יש לך, אתה יכול לשמוע את כולם, אף אחד לא רואה, זה מיקרופון מאוד רגיש. אני מעביר, אני רואה בחור, הייתי צריך כל אחד לתת את הגישה שלו. בחור הזה היה ניגש, בלי ההצגות. בא, דפק על השולחן, אמר לו, תן לי 2 מנות. הוא הסתכל עליו. אמר לו, תשמע, ראה אם יש לו עסק, תסתובב, עוף מפה. בחור מסתובב 360 מעלות, חוזר חזרה, אמר לי, הסתובבתי, תביא 2 מנות. הוא בא, תביא לי מה, אתה צוחק עליי? חבר שלי לא עונה לו. הוא אומר, תן לי כסף. חבר שלי מוציא לו שקל. איך אני יודע, הוא אומר, מה זה שקל? זה לא מספיק לכדורים. זה מה יש לי. טוב, תשמע, בחור, אני הולך לקרוא למשטרה. תקרא, אבל יש רק דבר קטן להגיד לך. לא כדאי לך לקרוא. הוא אומר, למה לא? הוא אומר, אני אסביר לך. עכשיו, לא הבנתי מה קורה. אני רואה את כל המחזה מאחורה, אבל אני שומע. שומע את הפתאום צועק, מה אתה עושה? מה הבחור עשה? התחיל להפוך לו את הסלטים בדוכן. לוקח את העגבניות, זורק. לאט לאט ככה בלגן, תיק. עכשיו, הבחור בא לדוכן, לא יכל לקרוא, אבל הוא כבר הבין שיש לו פה עסק עם אחד לא נורמלי. עשה חשבון קצר ונכון, אמר לו, טוב, תרגע, נתן לו 2 מנות, אמר לו, כך, ופנות. יוצא הבחור, 4 דקות סיים את התרגיל שלו. יוצא החוצה, עובר לידי, תן לי מכה בטעות, סליחה, חייל. אני לא יכול להגיב לו כלום, כי זה אני אשרוף את התרגיל, כן? ויוצא החוצה לרחוב יפו. עכשיו, הבחור הזה הצליח מאוד בתרגיל שלו. כל אחד עשה משהו אחר. רצו לראות איך אתה מתפקד, יכל לקחת כיוון אחר. אבל למעשה בצורה הזאת, לאט לאט, הקפת עוד ועוד סוגים של דמויות, כל זאת לפני שהכניסו אותך בתור ערבי לשטח. הכל פשוט ללמוד להיכנס בפנים. אגב, אותו בחור בסוף חיכה בתחנה ביפו, בתור שיקור, הגיע שיקור אמיתי שם, התחיל לצוק עליו. היה שם מריבה, הגיע שוטר שם, היה שם סיפור לא נעים, אבל בסופו של דבר אתה חייב לאלתר בשטח. אחרי הקורס הזה לקחו אותנו פה לנגב, פה כל ההרים פה, כל האזור פה, אני כנראה, מה שאני זוכר, לוקחים אותך לאזור ומתחילים ללמד אותך מה שנקרא ניווט. ניווט זה בעצם הליכה בשטחים בלי שאתה רואה אותם, אתה לומד בעל פה את תוואי השטח, ואתה לומד ללכת, צריך בזה זיכרון טוב, הרבה חזרות, כדי שאם יקרה מצב ששולחים אותך לאיזה בית שנמצא באיזה הר או איזה כפר, צריך ללכת לשם ברגל דרך, אתה לא יכול לבוא מהכניסה הראשית, צריך ללכת ברגל, זה נשמע קל, פה כל דבר מניפים את המפספס, זווית אחת בהליכה שלך, אתה יכול להגיע לבית אחר או לאזור אחר, פה פספוס מתחיל להיות כבר קריטי ברמה של חיי אדם, כל ההשתלמויות שאתה עובר 1 שנה ו5 חודשים. סיימנו 7 בחורים בסוף, לא 5. בסוף השנה, 5 חודשים זרקו אותנו בקריית שמונה, מוצאי שבת. עד יום שישי, בצהריים, צריכים להגיע לירושלים, הרבה מזה ברגל, הרבה עבודות לבד, מפגשים שונים בדרך. גם בשלב הזה יכלת ליפול אחרי שנה ו4 חודשים, 3 שבועות, יכלת לאבד הכל, למרות שפה נתנו כבר עוד צ'אנסים. כל הקורסים שעברת, אם זה חבלה, כל הדברים שצריך, הכל, 1 שנה ו5 חודשים סיימנו 7 חבר'ה. פה אנחנו נכנסים לתוך בעצם הדרג המבצעי של העבודה, אנחנו מתחילים להבין רטרואקטיבית כל דבר שאמרו לנו, אתה פתאום רואה מה זה, דיוק בזמנים, אתה מבין שאם אתה מגיע לבית 2 שניות אחרי הסגירה שלו במקום, יהיה פה אסון. אין לך אפשרות לשחק עם דברים כאלה. אין לך אפשרות לשחק אם אני עייף, אין לי כוח. אתה לא יכול. אתה עובד 24 שעות, 7 ימים בשבוע, אין לך יום, אין לך לילה. סתם דוגמה, אתה יושב בחברון. אתה יושב בחברון 2 ימים באוטו. למה 2 ימים? למה באוטו? יושב בחוץ, אי אפשר בחוץ. בחוץ ייקח עוד 10 שניות להיכנס. ואדם מגיע לרחוב למטה פה לחצי דקה הביתה. והוא צריך להגיע ולא לצאת משנגחאי. כי אם יוצא משנגחאי זה אחרי זה מסובך. ואתה יודע יושבים 4 חבר'ה באוטו. יושבים 2 ימים. איך יושבים 2 ימים? ככה. מותר לישון ככה, לא ככה. ככה זה חזק, ככה על המרפק. בצורה מסוימת אתה יכול לישון, אין לך בזה שינה עמוקה. 2 ערים, 2 ישנים. ישנים ככה. ככה זה הולך. אתה מחכה 2 ימים, אחרי 2 ימים תקבל הודעה. הוא לא פה בג'נין. ג'נין, איך טיסה, 2 מגיע טיסת ג'נין. אתה נוסע לג'נין, אתה מגיע לג'נין, הכל מעכשיו לעכשיו. מגיע לך מפקד אביחי, בית 26, לכו תביאו אותו מהר, 7 דקות, הוא כבר לא שם. מי, מה, איך נלמד את הדרך, אין שאלות אדוני, אם נתחיל משאלות הלך. קופץ לאוטו, מחליף בגדים, מחליף מספרים, שם מפה על הברכיים. מתחיל לנסוע, זה מפה של תצלום אוויר. צילמו אותו לפני חודשיים, בינתיים בנו שם עוד 2 קירות, אי אפשר לסגור את הבית. ככה אתה חי, לך תאלתר בשטח. ימין לשמאל, שמאל ימין, אין לך זמן לנשום. אתה לא יכול לעבוד עם הרגשות שלך. לאט לאט אתה נפח באמת ממש להיות, אתה רואה את זה, זה משהו מדהים, אתה פשוט לא עובד קר. אדם נמצא בבית, נמצא מבוקש בבית. רבותיי, היום שיש מבוקש בבית רוצח, מה עושים?
זה נקרא נוהל סיר לחץ, מקיפים את הבית, מתחילים לקרוא לו החוצה, שהמשפחה תצא, שהילדים יצאו, שהנכדים יצאו, מה שיש, מתחילים להגיד לו כן כדאי לך, לא כדאי לך. בתקופה שאני מדבר עליה יש מבוקש בבית, מגיעים מחופשים לערבים קרוב לבית, ונותנים פקודה, צ'יק, סגירה, אנשים דוחים את הנשק, נכנסים לתוך הבית. יש שם ילדים, נשים, אנשים, אחד מהם רוצח עם נשק עליו. אתה יכול להיבהל מצעקות, מצרחות, ומה זה צרחות וצעקות, וזורקים עליך דברים, ובתוך האישה שצועק, אתה רואה מאחורי יותר תצטרך מישהו עם קלצ'ניק ובריד לך את הראש, אתה לא מתרשם מכלום, אתה עובד כמו חיה, מה שזז אתה מוריד. יש מצב שצריך להיות כדור מעל הראש שלה, להוריד את הראש שלו, אתה לא יכול לעבוד עם רגש. אתה עובד חד מאוד, וזה ככה כל הזמן, אם בצורה כזו, אם בצורה אחרת. אז היה לזה בהחלט השלכות מקצועיות מאוד איכותיות. זה מאוד מרשים גם, כי באיזשהו מקום אי אפשר להזיז אותך מהקו שלך. אתה הולך בקו, וכל חריגה קטנה, אתה פשוט לא רואה, אתה עובר דרך הקיר, מה שנקרא. מצד שני יש לזה תופעות לוואי חריפות. מה שבעצם קורה לי, כי אני ביחידה הזו לא הייתי 3 שנים, הייתי 5 שנים. יצאתי לקורס קצינים, סיימתי, הייתי שם קצין, מפקד צוות, מפקד פלגה, אתה כבר אחראי על כמה מבצעים ביום, מאוד מאוד מורכב. מה שבעצם קורה שאתה נכנס לעולם אחר, אתה לא מסוגל לתקשר עם הסביבה בצורה אנושית. למשל, אתה מגיע הביתה. הגעתי הביתה להורים שלי, אני הולך לישון שעה. לישון, אתה לא ישן, אבל אתה ישן, כאילו. אבל אני סוגר את הדלת ומדליק את האור. ואבא שלי שואל אותי, מתי להעיר אותך? אני אומר לו, עוד שעה, רק אבא שאתה בא, תדפוק בדלת, תגיד זה אבא, תפתח לאט, בסדר? אומר לי, אבא שלי, תגיד לי מה זה, מטווח פה, רואות פתיחה באש? תגיד לי מתי להעיר אותך, אני אעיר אותך. הוא אומר, תראה, אני לא סתם אומר לך, לא להיכנס לחדר במהירות. הוא אומר, אני לא מבין, מה בא להיכנס? אמרתי לו, לא, בא להיכנס, אין, בא לצאת, תהיה לך. אבא שלי מרים גבה, עכשיו שאני מתבדח איתו. למה אתה מתכוון? אמרתי בדיוק למה שאמרתי. אתה זוכר החדר מלבני, הדלת שם, אתה זוכר שזאתי את המיטה לא מזמן? אמר כן, התפלאתי למה הזזת, אמרת, אני מזיז את זה כי אני צריך להיות במקום הכי לא פגיע כשאתה נכנס. אני שוכן שם, אקדח מתחת הכרית. אני ישן ולא ישן, ואיך שאתה פותח את הדלת, אם זה מהר מדי, אני כבר מוציא את האקדח ודורך את הנשק, אל תעשה את זה. אחרי שלא תגיד, מה, אתה לא מבדיל ביני לבין עבודה, אמרת, אני מבדיל, לא אמרתי שאני יורה בך. אמרתי שאני מוציא את האקדח, ולמה להסתכל? איך תדע 1 ל-100 בכל זאת? המצב קשה, אתה הולך בחדרה לקניות, יצאת לחופש. זה קניות, אתה מסתכל בגבות שלא זורקים עליך אבנים. אתה הולך לשתות קפה, אתה לא מוכן לעמוד שנייה עם הגב, אתם יודעים, אתה מספר לך, בשנתיים אחרי שחזרתי בתשובה, לא הייתי מסוגל לתת הרצאה אם אין מאחורי קיר. מה, שמישהו יעבור מאחורה? אין דבר כזה. זאת אומרת, אתה נכנס אתה תקוע בקיצור. אתה גם מתייחס לאנשים בצורה מאוד, אתם יודעים, יש אנשים שלפעמים נחמדים אליך. אתה מגיע לחייכים אליך, מה אתה רוצה? אתה אומר שאל תחייך אליי, אל תבלבל את המוח, דבר לעניין מה אתה רוצה. אתה לא אין לך סבלנות. זה מצחיק, אתה רוצה לקנות משהו, באים אליך, תגיד, אתה רוצה הנחה? שמע, מתנות, אני ככה עונה למוכר. מתנות אתה לא נותן לי, אני לא מעניין אותך, רק הכסף מעניין אותך. בוא נסגור את העסקה מהר. מסתכל לך בהלם. איפה הנשיות שלך? תהיה נחמד, אני לא נחמד כי זה הכל שקר. אתה לא סבל אותי ואתה גם לא מכיר אותי. אתה רוצה כסף, כך מה שצריך, תן לי את החליפה, אני הולך. זו הגישה שלך לאנשים, זו הגישה שלך לחיים. אז יש בזה את האיכויות, אתה לא מבזבז הרבה זמן, מצד שני אתה קוצר כל מה שזה. זה דבר, למעשה אני זוכר טוב את התחושה הפנימית שאתה לא רוצה לעזוב את היחידה. נשאר, וזה קשה. למה? נראה בסוף, אני קצת אגע בזה. אבל אתה לא רוצה לעזוב, אתה לא מתכנן לעזוב. לא אכפת לך גם למות, לא מפריע לך. תפיסת העולם שלך אומרת שאתה חי פעם אחת, ולא יותר מזה, ואתה חי, אתה מנתח דברים בצורה מאוד מוזרה. באותה יחידה הזו קיימת 21 שנה. 14 הרוגים נהרגו בה, 0 מתוכם נהרגו על ידי האויב, 0 הרוגים יש אויב. אלה שמתו כבר זה חבל שירו באחרים, בטעון שחשבו שהם ערבים. אני בתוך היחידה, למה אני אומר את זה? זה פרט שהוא לחלוטין לא מובן בדרך השכל. מכיוון ש-21 שנים, 7 ימים בשבוע, 24 שעות, תקלות אמורות להיות. מישהו אמור משהו, שום דבר. אתה רואה ביחידה ניסים, ראיתי כאלה ניסים בצבא, שהיום שאני מנתח את זה בצורה פשוטה, אני אומר, תראה מה זה, איך אדם תקוע ולא מוכן לראות דברים. אל תבוא מאחורי אותי, זה עושה אותי. אתה יכול היום להרגיש נאוך תפקים על הגב. לקבל כוס קפה. אתה פשוט נכנס למצב שאתה מנתח דברים בצורה שנראה לך. מה זה נס? דוגמה. היה לנו, מישהו מכיר את הבקעה לפני טבריה. יש נפה של קיבוצים. יש שם מקום שנקרא קיבוץ גשר. בצד ימין של הכביש, אם אתה מגיע מכיוון דרום לצפון, יש בניין ישן של משטרה בריטית.
הבניין הישן הזה נראה בחוץ נטוש, באותה תקופה שאני מדבר עליה, בפנים היה מתקן אימון מיוחד. אימון מיוחד מכיוון שאימון לחימה בתוך בניין, בצורה של לוחמה בטרור, הוא שונה מאשר אימון רגיל. כשמדברים על לחימה בתוך בניין, זה אומר שכל לחימה היא מהירה מאוד, וצורת, למשל, אם אתה יורה בתוך חדר, הכדור יכול לחזור עליך. זה קירות. אתה חייב חדר מיוחד שעם קולטי נתזים מיוחדים, בנו שם מבנה פנימי מיוחד לאימון בתוך חדרים. עשינו שם שבוע אימון, ואני אז הייתי עוד יחסית צעיר בשלבי ההכנה, שבוע אימון מקצועי מאוד, אימון סולמות, מעברים מאוד מאוד מורכב. ביום חמישי קיבלתי פרס, במרכאות, התרגיל המסכם. אגב, הסיבה שעבדנו בעיקר בבתים האלה זה גם היה השתלמויות לחילוץ בני ערובה. זה לא התפקיד של היחידה, אבל לצד מקרה נגיד היה פעם נחשון וקסמן, השם יקום דמו, מי שזוכר, מבצע שנכתב, וזה היה באזור ביר נבלה, באזור רמאללה, ושם היחידה שלנו הייתה כוח סוגר. יש אפשרות שצריך לפרוץ פנימה, צריכים לעבור את ההשתלמות הזאת, ואנחנו, אני עכשיו חזרה לסיפור, אני מקבל את הפרס, תרגיל מסכם. מה זה תרגיל מסכם? תראו מה, לוקחים בן אדם, אומרים, תשמע אביחי, יש לו 12 שעות להוציא חייל מהבניין. הוא באזור הקומה השלישית של הבניין, יש לו את כל האמצעים, 12 שעות בהצלחה. חברים שלי עושים הדמיה של חטיפה. הם חוטפים מתאבדים, ומקבלים הוראה, אתם מכשילים אותו בכל מחיר. זאת אומרת, אין חברים פה. אין את הדברים האלה. מקצועיות, חד. הם עושים הכל כדי להכשיל אותו, הם יודעים שאם אני נכשל, אני נזרק מהמסלול. איך אומרים, אוהבים אותך, אבל מקצועי, קודם כל. חברים שלי עשו דבר מעניין, הם נסעו לבית שאן, לאזור, אספו פחיות, שברו את המנורות במסדרונות, חילקו הכל פחיות, חוטי דיג, קרניים, אינפרה, בלבלו, מה? אי אפשר להגיע לבניין. אתה נכנס פנימה, עלו עליך. למה עשו את זה? כי זה מצד אמת, ורוצים לראות איך אתה עובד. דבר אחד הם לא עשו, שמאוד הפתיע אותי, הם חשבו כנראה, עשיתי חשבון, וראי זה קרוב לגדר הירדנית, הם חשבו שאני לא אעשה דבר שנקרא, יש דבר שנקרא קופים, קופי טרור. קופי טרור זה פריצה חיצונית לבניין. אתה מגיע לבניין, נגיד פה למשל, זו דוגמה טובה. אתה עולה פה במקום שאין חלונות, ואתה מטפס למעלה ומגיע מלמעלה לחלון, לחדר איפה שהחטוף נמצא, ואתה עם חבל יורד, אתה לא יורד מול החלון, אתה יורד בצד, ונעמד 15 מטר מהקרקע, עם אקדח ביד ומחכה, ואיך שהרוצח או המבוקש פותח לפתוח לראות אם מישהו מגיע, אתה קופץ פנימה, 2.5 שניות או אתה מת או הוא מת, זה מה שקורה. זה דבר שהוא מסובך, השתלמות שעוברים אותה, ואני החלטתי להגיע לבניין בצורה של קופי טרור. הם לא חלמו על זה, כי מבחינת הירדנים שם יושבים וצופים, אבל אני לא עשיתי חשבון, קיבלתי את כל האמצעים, הירדנים גם מכירים את התרגולות האלה, אני מגיע מבחוץ. אני מגיע בלילה, הגעתי צד אחד מהבניין איפה שאין חלונות, ואני לצורך הדבר צריך להגיע, היה שם איזה גג בגובה, ככה 12 מטר פלוס, אתה לוקח סולם מיוחד שמתקפל, רק שתבינו, אני מקצר, אז זה סיפור, להכין את זה, צריך לצבוע את הסולם, הולכים בגדים, אתה הולך מרחק של 40-50 מטר בשעה וחצי, גם על הגג כשאתה הולך, אתה אמור לטייל בשקט, אתה יכול ללכת איזה 7-8 מטרים בחצי שעה, הכל מאוד, כל הדברים קשורים שלא יפול שום דבר על הגג, שלא ישמעו אותך מתוך החדר, מורכב ביותר. אנחנו מגיעים לבניין בלילה, פותחים את הסולם, שהוא כמובן עם ספוגים, משאירים אותו על הקיר, אני מפקד הכוח עולה ראשון. אני עולה למעלה, מגיע לקצה הסולם, ואני מזהה שנשאר לי עוד 1.5 מטר להגיע. עכשיו, השיפוע של הסולם הוריד יותר ממה שחשבתי, הזמנתי סולם נוסף. למה לא קפצתי? כי אם אתה קופץ, ישמעו את המכה של הגוף בפנים, הרי הם מחכים לבפנים. אני מגיע לסולם נוסף. עכשיו, כדי להשיג את הסולם, אני עומד בקצה הסולם, אני 11.5 מטר מן הקרקע, כן? בחור נוסף מחזיק לי את הרגליים, אוקיי? אני עם ידיים חופשיות, בחור שלישי עולה עם הסולם עליו בשקט, מתחיל להתקדם לכיוון, איכשהו מגיע למטר השלישי או הרביעי מהקרקע, בלי שום התראה, הסולם שאנחנו עומדים עליו נשבר לחתיכות. תרגיל, מתפרק לחתיכות, אז נעשו את זה בבית, זה כואב, אבל תעשו חשבון שבן אדם נופל מגובה כזה, לא נשאר ממנו יותר מדי. איך הסולם הזה נשבר, אני לא יודע. בדקתי אותו לפני היציאה, כמובן בצורה מקצועית, עמדנו עליו 10 אנשים, פתחנו אותו, קצת התכופף ליותר 10 אנשים, פה אתה 3-4 אנשים, מי ניצבת עולה על דבר כזה, אנחנו נופלים מהסולם. הבחור שהיה קרוב לקרקע נקע את רגלו, הבחור שהחזיק לי את הרגליים נכה עד היום, 40% נכות, הוא מתפקד, אבל 40% נכות זה לא דבר. אני נפל מגובה 11.5 מטר. מתי באמת עשו חשבון, הגובה פה עד התקרה הגבוהה, כן? אין לו יותר נגיד 8-9.5 מטרים עד התקרה. קחו נגיד את הגובה הזה לצורך ההדגמה, אולי עד אליי, נפילה כזאת על הגב, לצאת עם זה בלי שריטה, אין שום צד, שום סיכוי, וזה בעצם מה שקורה לי. אני מגיע לרצפה, אני זוכר את השנייה וחצי בדרך למטה, אין לי כוח לשבת בכיסא גלגלים, למות לא אכפת לי, זה מה שעבר לי בראש. הגעתי לקרקע, קישבתי עליה, טוב, כמובן עצומי את התרגיל, הרימו תאורות, אבל אני רוצה לראות דבר מעניין. אדם קורא לו דבר כזה. הוא לא מתחיל לשאול שאלות.
עזוב את משהו, נפלת במקרה, עבר לך כדור מעל הראש, זה אתה יכול, עבר. דבר כזה. עד יום שאני עובר שם, אני מתפעל, אני קורא, אני אומר תודה רבה, לקדוש ברוך הוא, זה לא יאומן. ודברים מהסוג הזה, זה פשוט נס כמובן, זה פשיטה, קוראים לך על ימין ועל שמאל. מעולם לא אמרתי, ברוך השם, לא תודה לאל, אתה נעול שכלית על משהו. אין ימינה, אין שמאלה. הכל מקרה, הכל מזל, לא מתעסק עם דברים מטאפיזיים, אין, זה לא, אני הולך כך. מישהו פעם אמר לי, שמע, אבל בשלבי לחץ, תמיד יוצא את האמת. תלוי עד כמה אתה נעול, אני אומר לכם. אדם יכול להפלוטיל מעל הראש, גם הוא חילוני גמור, הוא לזרוק את השמע ישראל שהמורה לימדה אותו בכיתה ג'. אבל עדיין הולך עד הסוף בקטע הזה, אני זוכר הייתי בלוויה עם חבר, נהרג חבר, עומד לידי אדם לוחם ביחידה מובחרת בצה"ל גם כן, והוא בוכה. אבל אני שואל לו, תגיד, מה אתה בוכה? הוא עומד שם וצועק על אלוקים, למה הוא לקח אותו? אני אומר לו, על מי אתה צועק? אמר לי, מה אתה רוצה? זה בא לי בפנים. אמרתי לו, בפנים זה רגש, אדוני, אתה בוכה, בוא הנה. וזה בושות. על מי אתה צועק? הוא מת, לא יודע כבר. הוא הכי הרוויח מכולם. אתה ואני, עוד שבועיים נשכח אותו כנראה. ההורים מסכנים, אז אתה רוצה לרחם, תרחם עליהם. על מי אתה צועק? הוא אומר לי, לא, אתה לא חשבתי על זה. אתה לא חשבת, אתה צריך לתת את הספר, אולי תגיד למסקנות נכונות, אתה עושה פה בושות. לא לעניין. אפילו מצבים כאלה, מצבים קשים, אתה הולך עם הקטע שאתה נעול בו ואתה לא מוכן להשתחרר. זה החזיק איתי 5 שנים. זה מאוד עזר לי בשטח, האלתור המהיר בשטח, העבודה בשטח, הצריכה את זה בצורה בלתי רגילה, זה היה מצרך נדיר, אבל עם כל זה, אני יוצא מהצבא בצורה מפתיעה. אני לא תכננתי. אני מקבל פרס, מתנה, קצין מצטיין, אוגדתי, אומרת, ותת אלוף, שאחרי זה הרמטכ"ל, משה, לא משנה, הוא נותן לי את הפרט הזה בתור קצין צעיר. הצבא לא עשה חשבון נכון. הייתי הקצין הכי צעיר שקיבל את הטיול הזה, וכל מי שקיבל אותו כבר היה חתום לטווח רחוק קבע, ואני לא. והיה ברור לכולם וגם לי, בתור קצין מצטיין, שאני חותם, זה היה לי ברור לחלוטין, אבל דבר אחד לא חשבו עליו. הוציאו אותי פה לחופשה מהצבא של 2.5-3 באירופה על חשבון הצבא. מה שבעצם קורה לי פה זה סוג של משבר מסוים. בעוד אני רגיל לעבוד בצורה רובוטית עם סוג של מנטליות מסוימת, מאוד חד, אני קופץ במכה אחת לעולם הפוך לגמרי. אין לך עליך את הנשק, שזה דבר שהוא מאוד קשה לך. השפה, הכל אחר, אתה עובר למקום אחר, משהו שכבר לא טענת שנים. כל תפיסת העולם שלך, שלפני הצבא, שאתה חי בשביל עצמך ואתה מתעסק בתפיסת עולם, אתה מדחיק אותה כשאתה עושה את הפעילות הצבאית. פתאום אתה משחרר אותה חזרה. אתה נהנה, אתה רגוע, אתה מתחיל בעצם להבין קצת בצורה אובייקטיבית שאתה יכול למות כל יום, ואתה בדרגת סיכון מאוד גבוהה, ולא שאכפת לך למות, אבל אתה רוצה קצת לראות את העולם לפני זה. אני זוכר את ההרגשה, את המחשבה הזאת שעולה לי, ואני פתאום עושה חשבון. באיזה רמת סיכון, כשאתה בתוך זה אתה לא רואה את זה, זה מדהים. בתוך זה אתה פשוט לא רואה את זה, עוד נס ועוד נס ועוד דברים, אתה לא רואה. אתה משייך את זה למקצועיות ולמזל שלך. אבל כשאתה יוצא החוץ אפילו טיפה, אתה מסתכל על דברים אחרים. זה חשבון פשוט. העוצמות הרגשיות שספגתי בשבועיים וחצי 3, פשוט היו רציפות וחזקות, בהחלט הטעו לי את החשיבה. אני מודה, אני חושב שכל אחד היה נופל בזה כמעט, כי אני בצוות שלי הייתי מאוד קיצוני גם בקטע הזה. זאת אומרת מאוד, איך כולם היו עם זה, אבל בקטע של אני זוכר את זה טוב. חזרתי חזרה בצורה מביישת אבל אמיתית. הלכתי למפקד היחידה, הוא שאל אותי, אביחי, איך היה טיול בחו"ל? עכשיו, השאלה הייתה רטורית, כמובן שהיה מצוין. שמתי לו יד, אמרתי לו, תשמע טוב. היה גרוע מאוד. אמר לי, מה זאת אומרת? אמרתי לו, תשמע. הגוף שלי פה, אבל אני תקוע באירופה, אני לא לגמרי פה. הלב שלי, המוח שלי שמה, אתה רק רואה אותי פה, ועכשיו הייתי יכול לסתום את פה ולא להגיד את זה. אתה יכול להגיד לו, בטח היה מצוין, וזה כאילו לא היה לכבוד שלי לומר דבר כזה, זה היה מאוד, אבל אני מקצועי, ואני אומר לו את האמת בפרצוף. במילים אחרות, אם אתה משאיר אותי פה, זה סיכון. רבותיי, תבינו, אלה שכן נהרגו מהחברים שלהם, זה אנשים שהיו שנייה בחוסר פוקוס. ביחידה מי שנהרג היה בגלל ששנייה, הוא לא חשב, רק לשנייה לא חשב. והשנייה הזאת עשה טעות וירה בחבר שלו. או אחד שניסה לסגור איזה בית ופתאום ראה מאחוריו שיש כזה במה, אולי אני אעמוד למעלה, ואסור לשנות מיקום, אסור. והוא אמר, לא, זה בסדר, ועלה למעלה בסוף החבר שלו, שומע מישהו, רואה מישהו עולה. הוא חשב שזה ערבי שרוצה לפגוע בחבר שלו, זה ירה בו. שנייה של חוסר פוקוס. אז כשאני אומר לפקד היחידה, שאני בחוסר פוקוס, אני בעצם אומר לו,
עם בושה או בלי בושה, אסור לי עכשיו להיות פה. היה אדם חכם, עשה חשבון קצר, אמר לי, מה אתה רוצה? אמרתי לו, תן לי קצת לראות עולם ואני חוזר. באמת. זה לא היה יפה, אבל הוא עושה חשבון פשוט, זה שווה לו. אמר לי חודשיים חופש, תעשה, אבל עוד חודשיים אתה חוזר, לא רוצה לשמוע מילה על אזרחות, כלום. זה היה הרבה יותר חזק ממני. אני יוצא בחודשיים האלה, אני מכיר יותר מדי דברים, רואה יותר מדי עולם. בשביל בעצם להבין ש5 שנים מספיק לי, אני חוזר אחרי חודשיים, אומר לו, תשמע, אני בחוץ. אומר לי, אבל חי, אתה לא יכול להגיד לי דבר כזה, זה לא מתאים לך. אמר לו, תראה, זה כן מתאים. כי אל תשכח שנכנסתי לפה מאינטרס אישי שלי, ועכשיו אני יוצא מאינטרס אישי שלי. וזה אולי לא נעים ולא יפה, אבל הוא אומר לי, אני אתן לך עוד שנה. כי אולי לא תצליח, ואולי לא ילך לך, אבל אני רוצה אותך חזרה פה. צא לשנה, אתה לא עוזב את הצבא, אתה משוחרר, לעשות מה שאתה רוצה, אבל עוד, תוך שנה אתה יכול עוד לחזור לפה. טוב, אני כבר יוצא ולא חוזר כמובן מאז, אני מתחיל לעבוד הרבה בחוץ לארץ. היה לי מזל גדול בהגדרות שלה, איפה שנגעתי הסתדר לי, והרבה דלתות מבחינה כלכלית ועסקית נפתחו בפניי בצורה מהירה מאוד. אני לא עוצר, נכנס פנימה, מתחיל לחיות, עובר לחיות למעשה בחוץ לארץ, באיטליה, ואני חי שם, אני משם מסתובב בכל אירופה. הצבא נשכח מהר מאוד חוץ מהתגובות והדיבורים של אנשים שלא יכלו לספוג. לא יכלו לספוג. פעם ראיתי דוגמה קיצונית, ראיתי מאורע של אדם שמתאבד. עכשיו, הכרתי את האדם הזה, שכל החיים שלו היה כסף, הוא הפסיד את כל הכסף. כשאדם כזה, אתה רואה אדם מתאבד, התגובה שלו אמורה להיות, איך אומרים, אני אסתכל, זה היה לשנייה חוטף שוק, וניגש לטפל במי שראה את זה מתעלף. זה היה קומה שביעית כמובן. אחרי שטיפלתי וכולם אמרו לי, תגיד, איפה אנשים התעלפו שראו את זה? אמרתי להם, מה הבעיה? אמרו, מה, אתה רואה דבר כזה? אמרתי, אני רואה דבר כזה, אני מבין שהוא עושה דבר נכון, רק למה דרך החלון בקומה שביעית? אמרו לי, מה? איך אתה מדבר? אין לך לב? אמרתי, מה זה? אני יודע שיש לי שכל, אדם הזה, כל החיים שלו זה כסף, נגמר לו כסף, שימות, רק שאתה זה בצורה לגלית, למה דרך החלון? אנשים הסתכלו עליי. מה אנחנו נגיד שאני טועה? אני לא טועה כי אמרתי דבר נכון, כי לפי איך שהם חיים, באמת זה ככה. כשאנשים לא יגידו דברים כאלה, זאת האמת הפשוטה. הדברים האלה התנגשו לי כל הזמן, כל האנשים שהיו חווי סביבי, אבל עם כל זה, זה הלך טוב. תחילת החזרה בתשובה הייתה מאוד מעניינת. הייתי פעם במכללה חילונית, הייתה שם הרצאה על נצרות, אסלאם ויהדות. כל נושא התפיסה של אמונה בנצרות ובאסלאם מול היהדות, שזה דבר שהוא שונה לחלוטין. מה שאנשים חילונים לא יודעים את זה, הם חושבים שהכל אמונה זה הכל דבר רגשי, הם לא יודעים איך אומרים, ספרי המחשבה שלנו קצת יותר מתקדמים מזה. ולמעשה קם שם הדוקטור ואומר לי, תגיד לי, עזוב שנייה את התיאולוגיה של הדתות, זה שתגיד, למה חזרת בתשובה? אמרתי לו, למה אתה שואל? הוא אומר, תשמע, נראה שהצלחת סך הכל בחיים, אדם לא חוזר בתשובה בלי משבר. לא מעניין אותי מה היה המשבר שלך. השאלה מאוד לא מתאימה שם להרצאה, אתה מדבר על מה שפתאום מרגיעים לך לכיוון אחר, אבל זה גם כן חלק מהלחימה. אז הוא אומר לו, אתה צודק. מה שאמר, הוא אומר, התיאוריה אומרת שלא חוזרים בתשובה, אמרתי לו, זה לא תיאוריה, זה עובדה, וזו עובדה שאין יוצא מן הכלל בעובדה זו. כיוון שכך אמרתי, אני אגיד לך מה היה המשבר. זה היה משבר מאוד מעניין. בדרך כלל איך המשבר הולך? אדם, איך אומרים, בונה על כסף, על עוצמה, קורא לו משהו, בקיצור, תאונת דרכים, לא יודע מה, הוא נשבר, אין לו כבר מה לעשות מהם, חוזר בתשובה, מה יש לו להפסיד? זה מה שקורה. או שהוא מתאבד, זה גם משהו. בקטע שלי היה דבר הפוך. אני דווקא בגלל שהצלחתי יותר מדי, אתה מגיע בגיל 24 וחצי, כן? לנקודה של סובה. סובה, כי אתה נמצא בנקודה שכבר העולם לא יכול להציע לך משהו שלא ניסית או ראית. אתה עושה חשבון פשוט, וכך זה בעצם מתחיל. המשבר שלי היה משבר בעצם קצת אינטלקטואלי במובן מסוים. בתור אחד שחיפש ליהנות בחיים ולראות עולם עד שאני מת, ואתה כובש הכל מהר מאוד, ואתה אומר, טוב, אז מה עוד יש לי לראות? פה אתה נשבר, כי אתה מבין לאט לאט שאנשים לא מוכנים להתחלף איתך בתוך הכרה שיהיה להם טוב, ולמעשה אתה כבר ממצא, אתה מחפש את הפסגה הבאה לעלות והיא לא קיימת. והדבר הזה קרה בגיל מאוד צעיר, גרם לי בעצם להתחיל לחשוב. זה המשבר שלי. אני מתחיל ללמוד פילוסופיה או פסיכולוגיה. אני לא לומד את זה באוניברסיטה, אני לומד את זה תוך כדי העסקים שאני מתעסק איתם. הסיבה שבחרתי בנושאים האלה הייתה מכיוון שהם רלוונטיים לי לחיים עכשיו. מחר אני אולי לא כאן, מה שרלוונטי לעכשיו, בלשון של הנפקמינה למעט שאני לוקח. וככה אני בכל העבודה שלי מתחיל ללמוד, מתחיל להיכנס. הלימוד הזה הביא אותי מהר מאוד לחקר של דתות בצורה פשוטה.
חקר דתות הביא אותי לצערי הרב לדתות אחרות, לנסות גם דתות אחרות. מה שמעניין הוא תמיד אומר לאנשים את האמת, כשהלכתי לחפש, הלכתי באותם דפוסים שיצאתי מהיחידה. לא, אני זוכר שהתווכחתי עם אנשים. הייתי בדתות, הייתי באסלאם, דיברו איתי על להרגיש, אמרתי, תגידו, מה, אתם נורמלים? מה זה להרגיש? מה, תיקח סמים, תרגיש הפוך מחר בבוקר. מה זה להרגיש? אנשים תסתכלו עליהם, מה אתה רוצה? להאמין בשכל? אמרתי, כן, אם אין דבר כזה, שלום. כל מקום שהלכתי, הלכתי פשוט אותו דבר. אתה הולך לחפש, אתה הולך רק בלי רגשות, אין לך קטע אם זה נחמד, לא נחמד, מה נכון פה. ואתה שואל שאלות, ורוב האנשים ממילא הולכים כמו עדר ולא שואלים, זה כמובן סימפטום מצוי בכל מקום, והדבר הזה גורם לי שוב התנגשות. אני שואל תמיד מאחורי הדברים. למה אתה עושה, מה שאתה עושה, מי אמר לך שזה נכון, מאיפה זה מגיע, תוכיח שזה כך, כל הצורה הזאת, זה מה שהלכתי התנגשתי. הסיפור זה היה מאוד ארוך, הוא הסתיים חזרה ביהדות, והוא היה ארוך לא בזמן שלו כל כך, כמו בעוצמה שלו, כי אני ישבתי על זה מאוד אינטנסיבי. אני שלוקח פרויקט, אני מתחיל לטחון ספרים, אני קורא ספר אני זוכר אותו בעל פה, לא מילה מילה, אבל מתחיל טק, טק, טק לעבור. כל דבר שזה אני לוקח. כיוון היהדות אגב היה בעיניי מחוץ לתחום. וכל החיפוש שלי נבע כלפי חוץ. תראו לכם שאנשים חילונים תופסים את היהדות, כמובן בצורה חיצונית, כן? אבל הם רואים את היהדות כדבר נטול שכל לחלוטין. שום שכל. דברים מוזרים, אולי יפים, אבל אין שום קשר ללוגיקה, שום דבר. החילונים ממוצע, אני לא מדבר על אדם שהוא למד וראה שהכל מושתת על חשיבה ודברים שהם ברי בדיקה, חוץ מהדברים שכמובן אתה מאמין בלי שאתה יודע, אבל הם לא מכירים את זה וגם אני לא הכרתי את זה. וגם הדת שלא הייתי בבית לא הייתה כזאת, סתם הייתה דהירה אחרי חברה שקצת מנהגים שעושים איזה קוקטייל והולכים לזה הלאה. עומק אמיתי של חשיבה לא מצאתי ולא חשבתי שקיים. קיבלתי ספירת הלחי שנקרא מנזיר הודי, יותר נכון אינדואיסטי, לא משנה, ששמע את השאלות שלי ואת הגישה שלי והוא אמר לי, תשמע, בטח כבר אמרו לך שאמונה ושכל לא הולך ביחד. אז למה אתה מחפש כל כך הרבה? והוא בעצם מתחיל לדבר איתי, דיברתי אנגלית רהוטה, קראו לי בחול אבי, ככה הורדתי זמן מסחרי לעבודה שעבדתי, והוא התחיל לדבר איתי ולהסביר לי, בקיצור, מהמילים שלו יצא שאני צריך לבדוק את היהדות. זה קרה לכמה חברים שלי, עכשיו הוא לא ידע שאני יהודי בכלל. התחלתי להתווכח איתו, מדוע אתה מפנה אותי לדת כזאת פרימיטיבית וחשוכה, כאשר אני אדם חושב, לא אדם אטום. הוא אמר, תראה, איפה שלא תחפש אמונה, ילכו איתך על קו הרגש. אינטואיציה, השגות, אתה רוצה שער שכלי לאמונה, זה תמצא, אם בכלל רק שם, קשה להתקבל שם. הוא התכוון לגיור, הוא לא יודע מי אני, התחלתי להתווכח, הוא אמר לי, אל תדבר על מה שאתה לא מכיר. ואני בעצם עושה סיבוב חזרה, תקופה מסוימת, זה היה מאוד מאוד... התחלתי, פשוט לקחתי ספרים, התחלתי לקחת כוזרי, רמח"ל, התחלתי לקחת כמה ספרים, ופשוט המשכתי לעבוד ולהתחיל ללמוד את זה לבד. לא הייתי מסוגל ללכת לרב לשמוע, לסמינר, עד אחר שמי, שטיפת מוח חברתית, סתם עוצמות, ראיתי את זה בהייד פארק ובמקומות אחרים, זאת אומרת, ככה ראיתי את הדברים, לא הייתי מוכן לשמוע מאף אחד, מושגים תשים כיפה, תעשה ברכה, פסול ניכר, לא מוכן לשמוע. דבר איתי, שכל. רוצה, כן, לא רוצה, שלום, אני מכבד אותך. אם זה עושה לך טוב, תעשה את זה, אבל כשאתה מדבר איתי על אמת, רק זה הכלי הקובע. אבל זה הציל אותי, כשבוך יציל אותי, כן, מדבר בדרך הנהגה הטבעית, בדרך להסתכלות, אני מגיע חזרה אל היהדות, כאשר אני זוכר את המאבק, מאוד מעניין. שאלו אותי פעם, אמרתי לאותו דוקטור, שאלתי למה חזרתי בתשובה, תשובה קצרה מאוד, כי התורה אמת, ומי שלא מקבל את זה יכול לבדוק את זה, וזו התורה היחידה שתתן לך כלים לוגיים לבדוק את האמיתות שלה, מה שאין בשום מקום אחר. לא חזרתי כי רציתי, כך אמרתי לאותו חילוני. הרגש לא עבד פה, הפוך למעשה, הרגש מביא אותך לנקודה שאם זה אמת ואני אעשה את זה, צריך לוותר על כל מה שיש לי, והיה לי הרבה. כך בהגדרות שלנו, כן? אבל אם זה נכון, עושים את זה כי זה נכון, ושוב אתה נכנס לאותו דפוס חשיבה שכל כך עוזב. כמה אנשים חוזרים בתשובה לא יכולים לצרים, כי זה לא מתחבר להם. לא מרגיש, אבל מה אכפת לך אתה מרגיש? אמיתי או לא אמיתי, כן אמיתי לך ואמיתי שלום. מה הנקודה פה, מה אתה מרגיש לך? אז רוב האנשים לא כאלה. פה היה לי מאוד קל, זאת אומרת, להתאפס על זה ולהיכנס באותה צורה. ברוך השם, סייעתא דשמיא בחסדי השם, זה היה מאוד לאט, מאוד קשה, מאוד מורכב, הרבה תפילות. מה? אתה יודע מה? אבל אני רוצה להגיד משהו, אפשר לדבר הרבה, אפשר לנתח את השיחה הזו מאלף כיוונים. אני למשל, השיחה הזו היא הרצאת בסיס שאני ניגש אליה בזוויות שונות בציבורים שונים. אם אני ניגש לתת שיחה לחיילים למשל, אני ניגש לדבר איתם על נושא התפיסה הצבאית
איך היא רואה דברים, ודרך זה אני אחבר אותם בתפיסה התורנית, לראות, אני עושה את זה בצורה, אני בא לפה, אין לי יותר מדי מה להגיד, הרבה נתח, אבל אני רוצה לתת נקודת חיזוק אחת חשובה. ואני אומר אותו בית חינוכים, כי רבו ישראל, אני אומר את זה באמת, וזה לא פה עניין של לא נבוא ולא קשקושים. אני בן 35, אני ילד בן 11, לא זכיתי למה שאתם זכיתם. לא זכיתי. אבל אני גם יודע שאתם לא תמיד מרגישים, פה זה אולי רגש, אבל הרגש זה צריך לפעול מידיעה ברורה על עוצמה של מה שזכיתם. אין ספק שיהודי שהוא בן תרא שגודל, ישר הניח תפילין מהבר מצווה. מישהו פעם חשב איזה יופי שהניח תפילין מהבר מצווה? אני חשבתי על זה בגיל 25, 12 שנה פספסתי. כן? דברים פשוטים שאתם גדלתם איתם וזכיתם כל כך, הספקתם מזמן לשכוח. אני אומר את זה לטוב, כי אתם חיים בתוך הטוב. אני זוכר שחזרתי בתשובה, הסתכלתי מסביבי. כבר לא היה לי שאלה מה האמת. הדרך השכלית קצרה מאוד. אני נמצא היום בסמינרים של ערכים ומסתובב בכל הארץ וגם קצת בחו"ל, אני לא אוהב לצאת לחו"ל. אלה שהולכים, השכל, הדרך שלהם קצרה. תיק, נקי, ישר, א', ב', ג', סוגר סוגיה, שלום הנפרד, אין מה להתווכח, אי אפשר לפרק את זה עד מחרתיים, אין מה לעשות. אבל, הבעיה יותר קשה. איך אומרים, השכל יודע, אנשים הבעיה שלהם שהם רוצים להרגיש, ופה התקלה של רוב האנשים. דת זה לא רגש. זה נהדר שיש רגש, זה מעולה, צריך לשאוף לזה שיהיה, אבל זה לא תנאי לקיום. וכשנכנסתי פנימה לישיבה והתחלתי ללמוד, אני זוכר מה התחיל לקרות לי. התחיל לקרות לי דבר מוזר. הייתי יושב על הגמורה, ומתחיל להתעצבן. מה שור, מה חמור, מה בור? מה זה מעניין את הדבר הזה? אני לא מבין. כאילו, זה האמת, אתה מתחיל... עכשיו, אתה יודע את זה האמת, אבל פה יש לך איזשהו אהבה. ואתה צריך להיות עקשן. אתה זוכר שאמרתי לעצמי, רק התחלתי להירדם על הגמרא. אמרתי, אביחי, מה אתה נרדם? איפה השעות שאתה עיר? זה, התחלתי... תאמר, לא הייתי ישן 4 שעות, הייתי שם ב-10, גם ב-2, זה כן הקפדתי מאוד עם הזמנים. אבל שבאתי וכל היום, ואתה גם כן, אז כמובן לא דרך לימודים, צריך ללשון כמו שצריך, אבל אז לא חשבתי לו תפוסים, נכנסתי בכל האש פנימה בקטע הזה, הייתי יושב ככה כמו שהייתי רגיל, טק, 2 דקות שובר, ממשיך. אבל ממשיך יושב על הגמורה, חושך בעיניים. אתם יודעים מה זה בגיל כזה להתחיל עם הקושיות, ואיך זה, ומה זה משנה, ומה זה... למרות שאתה יודע, ואתה סופג את זה מחדש, ולך תלמד, ואיך זה... קשה, לא ביטרתי. אמרתי, זה האמת? זוכר, הייתי יושב בבית מדרש, והייתי אומר, לשבת, לא, רבותיי, אל תעשו את הביזיונות שלי, גם ככה אני מספר גם למחיאות כפיים. אבל, גשבו יודע עד כמה. אבל בסופו של דבר, אני חושב שזה במובן מסוים מחייב כל אחד. שמעתי קצת בישיבה לכם ואני שמע לי שם קיצונים בזמנים, אמרת לי, אוי, להגיע לפה שעה אחרי הזמן, זה לא התחילה טובה, בטח לא שאני מדבר על זה. אבל כמה אפשר להסתכל למשל על סיפור כמו שסיפרתי. לראות למשל שאם אדם בצבא, אני אומר לכם, אני באמת לא רוצה לדבר לשון הרע על נשים, אבל על תפיסה. אנשים חיים, חושבים, עוד מטוס, עוד רובה. אתה מסתכל היום אחורה, אתה אומר, איך בלבלו אנשים. איך בלבלו אנשים עד כדי כך, שאפילו לפעמים, מישהו פעם אמר לי, יודעי שלמד צבא שלי קצת מתבלבלים, שאולי גם זה יעזור, ישבתי באיזה כהלת ולמדתי, מישהו בא אליי במלחמה לפני שנה, תגיד מה אתה אומר, מה צריכים לעשות, מה אתה רוצה, גדולי הדור אמרו אין בין הזמנים. מה השאלה? אז הוא אומר לי, טוב, את התשובות האלה אני מכיר, תן לי משהו יותר מעשי. אני אומר, תגיד לי, מה, אתה לא מתבייש? אתה עוד לומד תורה בכלל שאתה מדבר ככה? פוחד שלומד... כאילו, המציאות היא שאדם חי את האמת, אבל קצת במקום מסוים, לפעמים נזרק ממנו. והדבר הזה התחלתי לעבוד מיד בהתחלה. העייפות שנכנסתי אליה, ההסתכלות שלי על התורה בהתחלה, הבנתי שמשהו כאן מונע אותי להיכנס פנימה. להיכנס לתורה נכנסים בכל הכוח. בכל הכוח זה אומר דרך הקיום, וזה נראה הסוגיה שאי אפשר, אבל זה שם. וכמה סיפורים יש על החזון איש ועל הסטאבר שפשוט לא הצליחו ללמוד, לקחו טילים, התחילו לבכות, חזרו ללימוד. כן, זה דברים שאנחנו כולם פה מכירים פי אלף יותר טוב ממנו. להיות חייל, צריך להיות חייל. זה קשה, זה כבר קשה. לעשות את האמת עם כל הברן, זה כבר קשה. תפקיד הלב, לא תפקיד עיקרי אבל חשוב. את מה שאתה יודע שהוא נכון תעשה עם כל הלב. אדם צריך להפעיל בזה עוצמות. זה לא קל, כי אין ספק שכשאדם עושה כבר משהו עם כל הלב, התפוקה שלו הרבה יותר גבוהה. אם הלב הוא אחראי ואתה מוריד תפוקה כשאין, זה בעיה גדולה. אבל אם אתה עובד עם זה חזק, ישבתי בישיבה, הייתי בוכה שעות. ואמרתי רק רגע, מה הדבר שהניע אותי, בתור אדם חילוני, רחמנא ליצלן, לא לישון, לא לאכול? יש משהו שמוציא את הכוחות האלה, היה לי ברור, הכוחות כאלה אצל כל אחד, כל אדם יש לו כוחות אדירים, הוא לא מכיר את עצמו בכלל. מה הדבר שמוציא כוחות כאלה מן הכוח אל הפועל? והתשובה הייתה ברורה. מה שהניע אותי, עשיתי חשבון פשוט. מה שהניע אותי בצבא היה רק דבר אחד, גאווה של בן אדם.
הגאווה שרפה לי את התאים. בשבילי להיכשל היה עדיף למות. לוקחים בחור בן 16, שהוא רוצה עוצמה. איזה אדם לא רוצה עוצמה? זה טבע של אדם. ולוקחים אותך והופכים לך את הראש, מחברים אותך לעוצמה של צבא, יהיה, תצליח, אתה מקבל רישיון להרוג מתוך 1172, מתוך 72 נשארת 7, אתה עושה דברים שאף אחד לא עושה. איך לא תרגיש כבר בצורה של גאווה שאתה מנהל את העולם? איזה כוחות זה נותן לך? אני אחזור הביתה ואגיד, נכשלתי? אני מעדיף למות, ולא ככה מה דיברתי אז. ישבתי בישיבה, אמרתי גאווה, אם יש לי, אני אעשה בפנים. והתחלתי לעבוד על הנקודה, פשוט נכנסתי לנקודה של לימוד תורה. הייתי לומד, משקיע יותר במה זה לימוד תורה, לא רק בלימוד עצמו. אני בתור מתחיל, מי שיודע, יודע, משקיע במה זה לימוד. הייתי קם, וכל פעם מזכיר לעצמי, תשמע, אתה לוחם בכתיבה מובחרת. זה הכוח, זה האמת. עכשיו, בהתחלה אתה לא מרגיש את זה כמובן. אתה יודע להגיד את זה כמו שכולם מדקלמים. אתה לא מרגיש, אבל עם השנים אתה לומד לבוז לכל הכוחי ועוצם ידי. אני היום נותן הרצאות בצבא, אני אומר את זה בעדינות שלי בזהירות, אני לא יכול להיכנס את הראש בראש, שלא יתנו לי, אבל קצת שפותחים את העיניים, רואים. בדמויות פשוטות, זה כבר אפילו לא אמונה, כמה הצליחו לבלבל אנשים. ואני אומר לכם, פשטות של הפשטות, זכיתם להיות לוחמים, באמת, לא חידוש לכם, אני אומר את זה, ועל זה אתם יכולים למחוא לעצמכם כפיים בגדול. ואני אומר את זה, ואני עובר ברחוב, פשוטו, וזה מגיע ולא נוכל לכם כפיים. זה לא חידוש, אבל זה עוד חיזוק שלכם בהמשך הדרך. לא לוותר לעצמכם, כל אחד במקום שלו, אם זה ברובד הזמנים, אם זה ברובד להציג מטרות. כמה אנחנו מבינים, אני לא יכול... רוצה להגיד משהו? כמה עוד צדיק שיגדל זה, איך אומרים, עוד חייל. למעשה, אדם מגיע לנקודה, אני כבר מסיים, רק תנו לי את הרחמו עליי. תנו לי להרגיש שכבר אמרתי קצת דברי חיזוק בכל זאת, שאני רק, איך אומרים, יוסף מספר וכל הזה. לענייננו, באמת, רק חיזוק בדבר הזה. שיהיה לכם את הפגישה, את הכוח הזה, ללכת ברחוב, ישבתי במספרה בגאולה לפני 2 שנתיים. שישבו אחרי זוג בחורי ישיבה, הם לא בחורי ישיבה. גם לא מתגר מייצג, אבל סתם דוגמה פשוטה של כאב שכאב לי. ישבו שם איזה עיתון, והיו שקועים בסוגיה בעיתון שם, עיתון קשה כמובן. אני מסתכל, ומשהו הפריע לי. אני ביקורתי, וזה לא יותר מדי בסדר, ביקורת צריך כלפי עצמך לא אחרים. בסדר, עובדים על זה. אני רואה אותם כמעט שקועים בתוך העיתון. ניגשתי להם בסוף התספורת ושאלתי אותם בעדינות, מה יש שם? בחורה מאוד נחמד, אמר לי, שב, אני אסביר לך. התיישבתי, הוא אמר, אתה יודע שיש לנו צבא? אמרתי לו, מי זה לנו? הוא אומר, אתה מהקנאים ש... אמרתי לו, טוב, לא משנה. מה אתה רוצה לומר? הוא מתחיל להסביר לי, רבותיי, נותן לי 10 דקות הרצאה על צה"ל, על יחידותיו וסוגיו, מגיע לי לדובדבן, ליחידה של מסתערבים, מספר לי עליה הפרטים שלא יודע מאיפה הוא ידע. בסוף הוא מסכם ואומר לי, בעיניים נוצצות עם דובדבנים בתוך העיניים שלו. הוא מראה לי את העיתון, יש פה כתבה עליהם. בוא תראה. אמרתי לו, הספיק לי 5 שנים. לא תודה, ברוך השם שאני פה. לא, אתה לא מבין, יש פה כתבה. מה אמרת? אמרתי, הספיק לי 5 שנים שם בתופת. ברוך השם שאני פה. מה, איפה 5 שנים? אמרתי, תגיד, מה, אתה לא שומע טוב? איזה מילה לא הבנת? 5 שנים בתופת שם, ברוך השם שאני פה. הוא שמע את זה, זרק את העיתון. כמעט תפס אותי בחולצה. אתה לא זז מכאן. עד שלא תספר לי ולחברים של סיפורים של מבצעים שעשינו. אמרתי לו, ידידי הנכבד, לא אספר לך חצי סיפור. מה עשיתי לך, אומר? אתה מבלה תשובה שאני מדבר, אמרתי לו, דווקא מדבר על העבר, לך לא אספר כלום. מה עשיתי? לפחות תגיד לי למה לא. אמרתי לו, הדובדבנים בעיניים שלך. הוא אומר לי, מה זאת אומרת? אמרתי לו, תמהני, תגיד לי את האמת, אם אי פעם ברקו עיניך מסוגיה וגמורי כמו מהסיפורים שראית כאן בעיתון. הוא לא יודע מה אני רוצה ממנו. אמרתי לו, שמע, אם היית בחור ישיבה באמת מחובר ללימוד, היית קורא את העיתון. צריך להתעבר קצת, אני יכול להבין. בסדר, היותר חזקים ירדו משני הזמן הזה, יעשו חזורי, אבל סתם ממוצע, האדם צריך להתעבר. אבל הוא דיבר על זה בכזה ברנט. וראיתי והבנתי שאולי, איך אמרתי לו, אתה לא יודע מי אתה. אתה לבדף כמו אחד מוריד משקצה להוריד 50 שנה. עם הקפיצות והקשקושים וכל זה, עם כל הכבוד לכולם. הרי אמרתי לו, רציתי ממש לנער אותו. היה לי דמעות בעיניי, אמרתי לו, אבל לא חבל. אמר לו, מה עשיתי? מה אתה רוצה ממני? אומר לי. אתה רוצה שתהיה לך גאווה להיות לוחם, כי זה משהו טוב. אז דברים מהסוג הזה פגשתי פה ושם. ולכן אני תמיד אומר את הדבר הזה, זכיתי זכות גדולה, ובזה אני מסיים כבר תוכן פעם שלישית או רביעית. ואני באמת מקווה
שהסיפורים שסיפרתי כאן יחסית בקצרה, העבירו לכם קצת להתאוורר, אבל באמת החיזוק הזה, אם זה שמירת הזמנים, אם זה, איך אומרים, הגאווה לקדושה, ואם זה להתחזק בהצבת מטרות, לא לוותר. שמעתי שנוקשים איתכם, תשמחו בזה. חפשו את זה, באמת. לא קיבלתי גם שוחד מהרבנים להגיד את זה קודם, אני אומר לכם את זה פשוט. כי מי שחי עם קדוש ברוך הוא וידע שהסדר שלו זה קודש, באמת קודש, לא יחל לו סדר, ולא יעשה את שום שטות. הוא חייל לפני עצמו כי הוא יודע כמה חשוב מה שעושה. טוב, אלה הדברים שלי, בגדול, ברוך שם זכית היום, בנשוי פלוס 6, השם יעזור הלאה, ומשתדל לחזק את עם ישראל, אנחנו אומרים, ויהיה זה מה שנקרא קצת שכר לשטויות שעשיתי, השם יעזור הלאה, שיהיה לכם הרבה הצלחה וכן תנאים.